מה אמר דוד המלך? חשתי ולא התמהמתי לשמור מצוותיך. היה פעם הרב עזרא עטיה, הרב של הרב עובדיה יוסף. הוא היה ראש ישיבת פורת יוסף. כמה זכו להיות את הישיבה, ראש ישיבה של הישיבה הספרדית הכי טובה בעולם. פתאום מצאו את רב עזרא עטיה בשבת, שעתיים ממקום מגוריו, בכפר סילואן, כפר של ערבים. באמצע כפר סילואן מצאו אותו הולך שמה, וגשם מבול יורד, והוא כולו סחוט במים, והוא לא מרגיש. מישהו עצר אותו, זה ערבי שהכיר אותו, לא יודע, עשה ניקיונות בישיבה, משהו. אומר לו, כבוד הרב, מה אתה עושה אצלנו בשבת בכפר סילואן? הוא אומר, איך הגעתי לפה באמת? שעתיים הוא הלך במבול, הוא אפילו לא הרגיש כלום, הגוף לא הרגיש כלום. תראו דוגמה לאדם שדבוק בקדוש ברוך הוא, איך הגוף שלו לא קיים בכלל. לא קיים. בכלל לא קיים. היה אחד הרב שמעון שקופ, זה זכר צדיק לברכה. אז שאלו את הבת שלו, איך ענק בתורה כמו אבא שלך, שהיום בישיבות חייבים את הספרים שלו כדי להבין מי נגד מי, איך אדם כזה היה מעשן בזמן שלא מת? אמרה הבת שלו, חס וחלילה, מעולם לא הכניס סיגריה לפיו. אמרו לה, מה זאת אומרת? ראו אותו יושב עם סיגריה ביד. היא אומרת, מה? הוא היה לומד ימים ולילות רצוף בלי לישון. אז במילא הגוף היה נופל, אז הוא היה נרדם, אז כדי לא להישאר יושן כמה שעות, כשהסיגריה הייתה מגיעה לסוף, היא הייתה שורפת לו את האצבעות, והוא היה מתעורר. זה היה שמירה שהוא לא ישן יותר מ-10 דקות. לזה הוא היה מחזיק את זה. כשהוא היה מאוד עייף, הוא היה מחזיק סיגריה ביד. היה מהרש"ל לפני 400 שנה, היה לו שערות ארוכות יותר מאישה. והוא היה ענק שבענקים. דינים. הוא היה קושר את השערות שלו לשנדליר, לנברשת. כל פעם שהוא היה אחרי יומיים שלא ישן, מתחיל להתנמנם, נופל לו הראש. איך קורה שאדם נופל לו הראש? זה מושך לו את השערות, כי זה קשור לנברשת. שבוע רצוף, לא היה יושן. איך הוא יוצא מזה? יש אחד כזה בדור שלנו, לא יושן. לא יושן על מיטה כבר 30 שנה. במו עיניי ראיתי אותו 3 ימים מהר. יושב ולומד 3 ימים. מה קורה בזה? הרב דוב קוק מטבריה. זה סאקות רציניות. הרב דוב קוק מטבריה, לא הולך לישון במיטה. הוא יושב, אם נרדם, נרדם בישיבה. רק שומע רעש, מתעורר, ממשיך ללמוד. אתם שומעים כזה דבר? זה הבעל של הרבנית קוק. עכשיו הייתי בארץ, חצי ארץ עם שלטים, כנס, הרבנית קוק פה, הרבנית קוק שם. הוא בכלל היה הולך לבערים עם התלמידים שלו, בא אחרי שבועיים, חוזר הביתה. פעם בא, פעם לא, אף אחד לא יודע איפה הוא, מה הוא, מה הוא עושה, שום דבר לא יודעים. תראו מה זה אהבה לתורה. פעם אחת הוא בא אלינו לישיבה במונסי, לא האמנתי למראה עיניי. תפילת 18-3 שעות. שמעתי שמרוב שהוא עומד בתפילות כל כך הרבה שנים, הלכו לו הברכיים כבר. לעמוד ככה עם התפילה, יש לו גם הרבה ציציות עליו. בקיצור, האדם שהגיע למדרגות שאי אפשר להאמין. אתה קורא על זה בתנ״ך, שהיו אנשים כאלה. זה בדורנו, חי, חי עכשיו בטבריה. לך לטבריה, תחפש אותו, הרב קוק. לא זוכר אם היה לו תפילין כל היום, יכול להיות, אני לא זוכר. אבל אני שאלתי אותו פעם, הוא פעם בא, הביא אותו לסמינר, שיתפלל על החילונים, שיחזרו בתשובה. אז 3 ימים הושיבו אותו, הוא ישב עם גמרא, הוא יושב ולומד, מה אכפת לו איפה להיות? פתאום, באתי אליו, ניצלתי את ההזדמנות. היינו בדרך לתפילה, הוא קם מהכיסא, בא לחדר אחר במלון. אמרתי לו, כבוד הרב, תן לי ברכה. אומר לי, מה אתה רוצה שאני אברך אותך? אמרתי לו שאני, יהיה לי קל להיות צדיק ולהתגבר על היצר הרע. הוא אומר לי, זה לא ברכה, זה כללה. זה אמור להיות קשה, הוא אומר לי. אם זה לא קשה, אין שכר. זה התפקיד שלך בחיים, להתמודד עם היצר הרע. מה אתה רוצה, שאני אבטל לך את התפקיד שלך? מה שלא עזר, ניסיתי עוד ככה בכוח. אז בסוף נתן לי איזה ברכה ככה כללית וזהו. הוא לא הסכים לנתן לי ברכה שיהיה לי קל.
למה? יהיה לך קל, תפסיד. תחשבו שיש עבודה, כמה שאתה מרים יותר קשה, אתה מקבל יותר כסף. הרמת 5 קילו על הגב, 5 דולר לשעה. שמת 20 קילו, 20 דולר לשעה. 50 קילו, 50. 100 קילו, 100 דולר לשעה, אתה כבר נהיה איש עשיר. 100 דולר לשעה? 1,000 דולר ביום. אתה כבר גודל. אז כולם רוצים לשים 1,000 קילו ליום. 1,000 על הראש. אז לא כולם יכולים. אבל מי שיכול... אז מה הוא בא אומר? אני עכשיו מרים 500 קילו על הגב, תן לי ברכה שיהיה לי קל, שאני ירד ל-20 קילו על הגב. אז מה הרווחת בזה? אתה יורד, יהיה לך קל, יהיה לך פחות שכר. כי לפי גודל המשקל, לפי המאמץ, ככה השכר, לפום צערה אגרה. לפי הצער, ככה השכר.